יונתן, ואנחנו עכשיו מדברים על הסוג של עדכון. כן. א', היום תהיה הגרלה על... של הסאבים שלנו. כן, של הסאבסקרייברים. כן, על כל הסקינים שיונתן אי פעם הכין. 31 סקינים. וזה יהיה בגיב אווי. אוקיי, וזה היום בערב ב8. 8 כבר יהיו תוצאות, אנחנו נהיה בסרטון, אולי יהיה בלייב, נראה. אז תנו סאבים ואולי תזכו ומלא סקינים שהצבתי. זהו בעצם, ותודה על 100 לייקים בפחות מכמה? זה 100 לייקים, 100 צפיות. 100 צפיות. ופחות מ5 שעות. שזה הרבה מאוד.